בעזרת השם יתברך, פרשת השבוע, אלה הדברים, הפטרה, חזון ישעיה, מה שנקרא שבת חזון. שבוע, יום שבת הקרוב, תשעה באב. הוא דחוי, נדחה. יהיה רצון שבעזרת השם יהיה דחוי מכל וכל. אמן. נזכה כבר לאלתר לגאולה שלמה. הימים האלה, כמו שכתוב שחן ערוך, שנכנס אב, ממעטים בשמחה, אמת. כך ההלכה, וצריך לשמור גדולי ההלכה. תשעת הימים האלה, נכון, שכמו שאמרנו, ממעטים בשמחה, אבל תמיד צריכים לזכור ולהזכיר גם את המעלה, את הכוח העצור בימים הללו. כמעט כל שנה אנחנו עוזרים פה בתקופה הזו על מה שמביא הגאון שר התורה בזמנו, עמוד ההוראה, מהרש"א מברזן, שלום מרדכי שבדרון. הוא נפטר בט"ז בשבט תר"ש א', ויש לו חיבור, הרבה חיבורים, על תהילים בשם תכלת מרדכי. ושם, במזמור קט"ו כמדומני, מביא שמועה מופלאה שהוא שמע מקדוש השם, רב אורי ישראל יזכיה מגדולי האדמו"רים בדורות שלפנים, שרף קראו לו, איש אלוקים קדוש ונורא. הרבה עובדות, הרבה דברים יש ממנו, ספר קצין הקדיש, עבורות כך שמעתי, הוא מביא ממנו שמועה מופלאה. הרב בדורו היה מגדולי האדמו"רים. כמה פעמים סיפרתי פה מעשה מפורסם עליו, שבזמנו, באחד העיירות שהיה שם, בחוץ לארץ, בפולין, בגליציה, פרצה מגפה כבר ממנו. אז היה דברים די מצויים, השם ישמור, ומגפה זה מגפה, והיו נפטרים. כך מספרים, שלחו אליו מאותה עיירה שיבוא בכוח תורתו, תפילותיו, צדקותיו, יעתיר, יתפלל, אנשי העיר, שהגזרה הזו תתבטל. יש בכוח הצדיק לבטל את הגזרה. טוב, שמע, הבין, עם ישראל בדוחה, בצער, סבל, מגפה, השם ישמור. אמר, אני אבוא. אבוא לכם לקראת שבת. אני אבוא עד שאני אגיע מהעיר שלי אצלכם, לאותה עיירה, אני אבוא בשבת. וכך היה. הגיע לשבת, והסיפור מפורסם. שבת כיבדו אותו בעלייה לתורה. סוף סוף, עלייה לתורה. יש אומרים שלישי, יש אומרים שישי, מרקדית ומרקדית. טוב, אחרי שהרב עלה, אז עמדו לעשות לו מי שברך. הגיע לו, כאילו מי שברך, חותם הקדושים, עולה, מלך, מלך, מלבן, אמור הגדול, הקדוש הצדיק, עולה, רבוי, שמתנדב, אמר להם אלף גויים. אני מתנדב. אלף גויים. כך הוא אמר, וכך היה. מתו בעיר ההיא, מתו אלף הגויים, ובטלה המגפה. אחד שאל אותי, למה רק אלף? בקש 10,000, 100,000. אמרתי לו, זה מה שהיה בעיר. היה אלף. נתתי אדם תחתיך. יש כוח ביד הצדיק להעביר את הגזרה. נתתי אדם, אל תקריא אדם, אלא אדום, כמו שאומרת הגמרא. אז זה היחיד. מה הוא לימד אותנו, אותו קדוש השם? הוא אומר, כך מגיע הגאון מרש"ן, אני מקריא דבריו הקדושים. תפילת ישראל בימי בין המצרים, הימים הללו, מתפללים בלב נשבר. כל אחד באמת ליבו שבור, כבר 1950 שנה, חורבן, צרות, רדיפות, מלחמות, צפות, מדרות. הלב נשבר, מתפללים בלב נשבר. וזה כלל גדול, כשאדם בא
בלב נשבר, ככה התפילה שלו מגעת על כיסא הכבוד. תפילה לעמי כי יעטוף, אמר הזוהר הקדוש, יעטוף לשון יקדים, אפילו את התפילה למשה ואפילו את התפילה לדוד. אני, שהוא בא בלב נשבר, בתחנוני, מיד מתקבל התפילה הזו, מגעת על כיסא הכבוד. אז בתקופה הזו, בימים האלה, מתפללים בלב נשבר, ומתקבלת לרצון יותר מכל השנה. אלה, הייתי אומר, יש ימים כאלה, ימים טובים, חג הפסח, חג הגאולה, עשרת ימי תשובה, בא הרב אומר חידוש, בימים הללו שאנחנו בגדר הזה שמתפלל בלב נשבר, מתקבלת לרצון יותר מכל השנה. ושמעתי בשם הרב הקדוש רבי אורי מישראל לזכותו יגן עלינו ועל כל ישראל אחינו, שאמר שהתפילה בשבת חזון, זו השבת המתקרבת, שבת שלנו, השבת הקרובה, צריך להיזהר בה, בתפילה של, של השבת הזו, בכוונה. תמיד צריך בכוונה, אבל פה השבת הזו, התפילות צריכות להיות בכוונה יתרה, לתבונן ולדקדק יותר בתפילה. למה? כי היא מעלה כל התפילות של השנה. שומע? יש בכוח התפילות הללו של השבת הקרובה, שבת חזון מה שנקרא, עוצמה בכוח אדיר שהיא מעלה את כל התפילות של כל השנה כולה. אם יש חלילה תפילות שהם לא נתקבלו לרצון, שהם משום מה נתקעו, נפסלו, בתפילות שאדם מתפלל לשבת הזו הקרובה, שבת חזון, יש בכוחה, ככה הוא אומר, שאדם מתפלל בדעת, בכוונה, בהתבוננות, מעלה כל התפילות של השנה כולה. טוב, מה נשתנה? שבת חזון, בכורה, שבת של צער. אם היה אומר שבת תשובה מיום הכיפורים, טוב, מבין. שבת הגדול של פסח, הגאולה, בטח יש לה כוח גדול. הוא אומר לך לא, שבת חזון, והטעם שהיא בבחינה של תפילה לעמי, כמו שהזכרנו. והתפילה של העמי מקדימה ופועלת ונכנסת לפני כל התפילות כולה. כמו שהזכר, תפילה לעמי יותר מתפילה למשה, מתפילה לדוד. ככה מה הזוהר קודש, אפלה ואפלה. אז להבין גם כן את מעלת הימים הללו. נכון, משנכנס אב מעטים שמחה, אבל בד בבד יש בימים האלה, כמו שאדם בא בלב נשבר לפני הבורא, מתקבלת התפילה מאוד מאוד, חשוב מאוד. תורה והתפילה בדברים הללו. אז מה צריכים לעשות? מה שקיבלנו מרבותינו, את הכלל של החסיד רבנו יונה. רבנו יונה גירון דיזצל כותב בספר שערי תשובה, כבר הגיע הזמן להוציא אותו, בחדש אב, חדש הבא אלול, עשיתי את הספר הזה ללמוד בו, אומר יסוד, מביא הרבה ראיות לדבר, פסוקים וזה, אומר, מידת תשובתו לפי מידת משובתו. פירוש. אדם אומר, אני באמת רוצה לחזור בתשובה, הוא עושה את הכל המעשי, משתפר, כשצריך. טוב, מה אני אתחיל, מה אני אעשה? מה אתה עושה? מידת תשובתו, התשובה צריכה להיות לפי מידת משובתו. במה שהיה שובב, שובב זה לא מה שאני מפרשים, ילד שובב, שובב כראשו חוטא, עבריין. במה שהיה לקוי, במה שהיה מתנהג שלא כהוגן, שם צריכה לעשות, צריך לעשות את התיקון והתשובה. פלגי מים ירדו עיניי, אל לא שמרו תורתך. כיוון שהעיניים האלה לא שמרו תורתך, אז מה התיקון? פלגי מים, בוכה ומתחנן. היה קלקול בעין, צריך לתקן את העין. מביא הרבה ראיות רבן יונה. מידת תשובתו לפי מידת משובתו. פירוש, שאנחנו צריכים לבחון ולבדוק, לראות, לא להתעלם, יהיה בסדר, הכל יהיה בסדר. מה היו השורשים העיקריים שהביאו לנו את הצרה הגדולה הזו, חורבן הבית? אין לך דבר רע כמו החורבן. אמרנו פה בשבת מה שאמרו בעלי המוסר. חס ושלום קרה אסון נורא. אישה נפטרה בגיל צעיר והניחה יתומים אחריה. השם ישמור אותה, לא יסיים לכל דבר. קרה אסון. השאיר היתום בן 4-5. הוא בוכה. למה הוא בוכה? כי כולם בוכים. הוא
שלו בוכה, זה בוכה, כולם בוכים, אז גם הוא בוכה. אבל אתה בוא לשאול אותו, מדוע, מה הסיבה שאתה בוכה? וכי הוא מבין, וכי הוא קלט את העוצמה של הכאב, של החיסרון, שאימו נפטרה צעירה. ילד, מה אתה רוצה? ילד בן 4-5, מה אתה דורש ממנו? שיהיה לו הבנה שכלית, מה קרה ומה הפסיד ומה העדר ומה החיסרון. ילד, למה בוכה? כולם בוכים, אומרים כולם בוכים, כולם בצער, אז הוא גם כן בוכה. אבל אין לו עדיין את הכוח הדעת לקלוט, לעכל, להבין את, את האסון, את הטרגדיה הנוראה שקרה. כל אחד יגיד לך, זה נכון, ככה זה. אומרים, אנחנו גם כן בבחינה הזו. שאנחנו כבר 1950 שנה מחורבן הבית, בלי בית מקדש, בלי קורבנות, בלי השראת שכינה, בלי רוח הקודש הפוך על כולם, שהיה נבואה, אז כן, בוכה, למה אתה בוכה? מה, כולם בוכים, הם מעטים בשמחה, אז זהו, אבל יש לנו את ההרגשה, את ההבנה, להרגיש בחוש מה נחסרנו, מה זה קורבן, מה זה בית מקדש, מה זה גלות השכינה? אנחנו בוכים, אוי לנו מצער של שם המשיח, אוי לנו מצער הצדיקים, אוי לנו שרפת התורה. אבל להבין לעומק, כל כך אנחנו רחוקים וכל כך לא מבינים מה שנחסרנו, מה שנעדרנו, אז פה צריך. היום יש כמה וכמה ספרים טובים, יש מחנויות שהם מלמדים, מביאים, איך הייתה נראית ירושלים בתפארתה, איך היה בית המקדש, איך היה הקורבן, כשמו כן הוא, שמביא הרמב"ן, מלשון קירוב, שמביא את האדם להיות קרוב לקדוש ברוך הוא, אפלה ופלא, אפלה ופלא. שהרי העוון זה הציצה בחומה בין האדם לבין הבורא יתברך. מה שאמר רבן ינאי, יבין כי רע ומר עוזבו את השם. אחר כך, בלי נקם ושילם, האדם שעובר על ציווי המלך, הוא לא יוצא נקי. אבל קודם כל תבין שהחיסרון בעוון, הקלקול, הנמרץ, זה העניין הזה שנתרחקנו, התרחקנו. בזמנם אמרנו הרבה פעמים, מה שרש"י מביא בישעיה בהתחלה שם, צדק ילין בה, אומר רש"י מהמדרש, מדרש ירושלים כמה מקומות, צדק ילין בה, צדיק ילין בה. דהיינו, מעולם לא היה אדם בירושלים ישן עם עוון. לא לן אדם בירושלים עם עוון. איך זה? איך זה? קורבן תמיד השחר היה מכפר על עוונות הלילה, קורבן השני, תמיד השני שמכירים אותו בין הארבעים, היה מכפר על עוונות היום. נמצא צדיק אלימבה, צדק אלימבה. אין? אתם יודעים מה זה כוח של קורבן? מה זה כוח התמידים שהפסדנו את זה? אנחנו רחוקים, לא מבינים, כן קורבן, לא קורבן. כל יום אני אומר קורבנות, יפה מאוד. תחשוב, מה הנקודה? ויש בספר הכוזרי שהמלך שואל את החבר, שהחבר מתאר לו מה היה בית מקדש, מה היה נבואה, מה היה המעלה הרוחנית של בית ישראל, שהיינו קוראים לבורא יתברך, ירושלים בבניינה. אז הוא אומר לו, אני עכשיו מבין שמה שאדוני אומר, כך אומר לו המלך לחבר, שאתם בגדר מת, כמו שחס ושלום, הנשמה פרחה. ונשאר רק הגוף. אומר לו, הלוואי, כך אומר לו החבר, עונה לו למלך, אם היה הדבר הזה שהגוף קיים, זה חצי נחמה. אנחנו לא רק בגדר מת, אלא בגדר שמת, שנתרסקו ונתפזרו איבריו. אתם מבין? נעשה חתיכות חתיכות ונתפזר. יש אחד שהגוף שלם, או אחד שמי חתיכות חתיכות, ככה אנחנו. לא רוח הקודש, ולא נביא, ולא קורבנות, ולא בית מקדש, ולא ולא ולא. אז זה המצב שלנו. לכן צריכים לחקור מה היה שורש, איזה הסיבות העיקריות שהביאו את הצרה הזו, הצרה הצרורה הזו של קורבן הבית והגלות השחורה. אז מה שמצאנו בספרים, שני שורשים. שני שורשים. דבר ראשון, מה שמלמד אותנו הבן ישעי בפרשת דברים, זו הפרשה שלנו, אני אקריא קצת מלשונו התורה. אומר, חודש זה שאנחנו נמצאים בו, חודש החמישי,
הוא הנקרא חודש אב. אז צריך להבין, כלל גדול נקוד בידינו, מה שלימדו אותנו במסכת בבא קמא בהתחלה, דף ב', אבות נכלל דאיכא תולדות. פירוש, השם, התואר אב, על מי יוחל? על מי שכבר יש לו צאצאים, יש לו בנים, יש לו בנות, אז שייך לקרוא לו אבא, אב. כל עוד שעדיין אין לו ילדים, אז הוא עדיין לא בגדר אבא. אבא, השם הזה, מתחיל ברגע שיש את ההוויה של הבנים, את המציאות של הצאצאים, אז שייך לקרוא לו אבא. הוא אבא, כבר יש לו תולדות. אז שואל, אם החודש הזה, חמישי, נקרא חודש אב, יש משמעות שהוא אב לשאר החודשים. אז מה הכוונה? מה פירוש? אומר, כן, החודש הזה אב הוא בגדר הזה. אמרו המפרשים, דיברנו על זה גם כן, צבר אה, באותו יום בשבוע שיוצא חג הפסח, חג הגאולה, בו ביום יוצא תשעה באב. כמו השנה, הפסח יצא יום שבת, תשעה באב יוצא שבת. אז מה זה? סתם? זה לא סתם. יש כאן חשבון. כמו שחודש ניסן הוא נקרא ראשון, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, הוא הראשון מכל החודשים, בבחינה הזו גם כן חודש אב. אב, אומר הרב, שהוא, החודש הזה נקרא אב, שהוא עתיד להיות אב לכל החודשים. בחודש הזה יש כוח, כשיתפך לששון שמחה בקרוב ממש, אז הוא יהיה בגדר אב לכל החודשים. לכן התואר שלו אב. ומישהו אמר לי רמז, פסח נקרא חג האביב, וזה נקרא אב, אותו דבר, אביב ואב, אתם מבין? הוא אב גם כן. למה? מה העניין? הוא מסביר הבן ישי. ומאחר שנעשו בו רבות רעות, באבוננו הרב, צרות של חודש אב, השם ישמור. חמישה דברים קשים הראו לאבותינו בתשעה באב, זה היה בזמן חורבן הבית, בגלל אבון המרגלים, צרות על צרות. ביתר אז נחרבה, מאז היה הרוגים באלפים ובבות, כמו שכתוב, שמקום דמה. אבל במשך כל ההיסטוריה, תבוא ותבדוק, תמיד היום הזה, כמו שאומרת הגמרא, מגלגלים חובה ביום חייו. יש מין יום חייו. בכיתם לחינם, או תבכו ביום הזה. כמו שאמרו, היה גירושים שגירשו את ישראל במשך הדורות. היה גירוש אנגליה, תשעה באב, שנת ה' אלפים סמך בר. את כל היהודים גירשו, במשך דורות לא היה שם יהודי אחד. כולם, ביום אחד, תאי, תשעה באב. היה גירוש ספרד ברש נון בית, מתי הגזרה הייתה? תשעה באב. אז המלך והמרשעת שלו, שהיא נענשה, עונש שלה קיבלה את העונש שלה, נרקבה בחיים כמו שידוע. אבל הגזרה מתי יצאה? תשעה באב. 300,000 יהודים, כמו שכותב אברבנאל בהקדמה, היו צריכים לגלות ולהתפזר. זאת אומרת, ואנחנו פה גרים בארץ הזו, בארץ ספרד, בזמן שלמה המלך הגענו לפה. לכן קראנו לעיר שלנו, העיר המרכזית, שוב הרבה יהודים, טוליטולה, מלשון טלטול, שהיינו בארץ ישראל, וטולטלנו פה בגלות עד פה. ועכשיו יום אחד כולם תצאו, ככה, כל אחד מהבגד שלו בלי כלום, גירשו אותם. בראש מנבר היה גירוש של פורטוגל, עברו קצת לפורטוגל, אבל גם כן היה הסתה, וגם אחת הגרשו טיעונים שם ממצרות צורות, אי של יותר בחצה. וכן, עד הדור האחרון, מלחמת העולם הראשונה פרסה בתף רשעין ד' בתשעה באב, כך אמרו. ומאז, אמר הרב שך זצ"ל, העולם על כל הזמן לבעבע, לבין מנוחה. צרות, צרות על צרות, מגלגלים חובה ליום חיה. אומר הרב, הבן איש חי זצ"ל, ומאחר שנעשו בו רבות רעות, מוכרח, זה דבר הכרחי, מוכרח, שיהיו בו גם טובות מרובות יותר מכל החודשים. יש הרבה חודשים שיש בהם ימים טובים, זמנים של גאולה, אבל החודש הזה, הואי, והיה בו כל כך נוראות וצרות רבות, אז הוא נקרא אב, כיוון שהוא מוכרח שיהיו בו טובות מרובות יותר מכל החודשים. וכמו שאמר בתהילים, שמחנו כי מות אין איתנו. כמו הימים של העינוי, של העוני, של הצער, של הסבל, אז כך יהיה גם כן שמחנו, ולא רק זה, יהיה יותר. שהרי אתה רואה, יש לנו את השבתות האלה של בין המצרים, זה נקרא תלת בפורענותה. שלוש שבתות שמפתירים בהן בהפטרות של
פורענות של צרות וכו', כמו שקרה. אבל כנגד זה, כשהקדוש ברוך הוא משמח את ישראל, מה הוא עושה? כפליים, נותן כפליים. מיד אחרי זה, שבת הבאה כבר מה היא? שב דנחמתה, שבת נחמו. מתחיל שבע, היה שלוש, עכשיו תקבלו פי שניים ביותר. הנחמה תמיד תהיה הרבה הרבה יותר מאשר עצם הצער והסבל. אז יהיה עוד יותר. אז אם כן, לכן הוא נקרא אב, שממנו, כמו שאומר הרב, יהיו בו טובות מרובות יותר מכל החודשים. עוד טעם מביא הבן ישחי זצל, וגם נראה לי שהחודש הזה נקרא אב, כיוון, ופה אומר יסוד גדול, נראה להרחיב את הדברים, שהוא יתוקן, הצער הזה, הכאב הזה, החורבן הזה, יתוקן ויתגבר בזכות התורה. לכן קראו לו אב. וכמו שאמרו רבותינו זכרונם לברכה במסכת שבת, יש שם הגמרא פלאית במסכת שבת בדף קוף ד', הנה, כך אומרת הגמרא, אותם דרדקה, אותם תלמידים שהיו לומדים בתלמוד תורה, תינוקות של בית רבן, ונכנסו לבית המדרש, תינוקות, ילד בן 4-5, מה שלומד בכיתה, מה הוא לומד? לומד א' ב', והיו אומרים חידושים ב' ב'. למה א', למה נקרא א', למה נקרא ב', מה זה ג', מה זה ד', ג', ד', מול ד', וכו'. יש שם דרשות מופלאות ביותר. תוספות הביאו משם המדרש, שזה היה רבי אליעזר ורבי יהושע, תנאים קדושי עליון, והם בילדותם, כשהיו בתלמוד תורה, תנים, תינוקות, נכנסו וחידשו חידושים במה שלימדו אותם. מה לימדו אותם? לימדו אותם א', ב', אז הם דרשו. מה דרשו ב-א', ב', בתיבה הזו א', ב'? א', ב', א', בינה, א' זה לשון לימוד, א' לך חוכמה, י', לימוד, לימוד, למד, בינה, זו תורה. אז עכשיו אני מבין, נכון שזה נקרא א', ב', א', בינה. דהיינו, שעל ידי לימוד התורה שלנו, כשאנחנו נחזור לתורה כדי בעת, אז צפה לו, יש על מה לדבר. זה תיקון, נוסיף הרב, חידוש נפלא. אומר, בספר יצירה, כתוב שם דבר פלא, יש י"ב מזלות ברקיע, יש י"ב חודשים בשנה, יש י"ב שבטים שבטיה, וכל אחד ואחד כנגד השני. למשל, חודש אב, מה מזלו? המזל שלו, אריה. למה אריה? כיוון שאריה הוא המלך, אז גם בחודש הזה יש כוח של מלוכה, כוח שיהיה אב, מולך על שאר החודשים. מזלו אריה. טוב. כנגד איזה שבט? איזה שבט? הוא מביא פה שבט יששכר. הרי אמרנו שי"ב מזלות, י"ב חדשים, י"ב שבטים. מי השבט המקביל לחודש הזה? מביא, וכך כתוב בסידור אגון יעבץ, שבט יששכר. טוב, מה העניין שמיטה אצל הר סיני? מה שייך יששכר לחודש אב? הייתי אומר יששכר שייך לשבועות. לחודש סיוון, שבועות, תורה, מה זה שייך לפה? אומר הרב, זה הרמז, לכן שבטו שבט יששכר, המזל שלו אמרנו אריה, והשבט הוא יששכר. למה? יששכר שבט התורה כידוע, ואם אנחנו רוצים שבאמת אב יתהפך להיות אב לכל החודשים, ויתוקן ויתגבר מכל החודשים כולם בטובות המרובות שיהיו בו בעזרת השם בקרוב, צריכים אנחנו לחזור לתורה. וזה סוד ויסוד מפורסם. הרבה פעמים למדנו פה, ואני עוד פעם חוזר על זה, בענייננו, מה שמביא רבנו הרמח"ל, פרק לא יאומן כי יסופר. רבנו הרמח"ל, בדף ר"פ, במאמר דרך עץ חיים, מודפס בספר מסילת ישרים, מביא שם גילוי מביא לרעיון. הוא מדבר פה על מצוות עסק התורה, רוממותה, קדושתה, כוחה, וזה התיקון לדור שלנו. רוצים גאולה, פה צריך חיזוק. מביא הרבה מאמרים מרבותינו, מה שהפליגו במעלת עסק התורה, לכל. תורה שווה לכל, אם בשביל כפרת עוונות, אם בשביל ברכה, אפילו ברכה גשמית, אנחנו קוראים שמע ישראל, עושים גשם, בצורת. למה? סרתם בעבודתם. כיוון שסר אדם מן התורה, מיד נדבק בעבודה זרה. רש"י בחומש,
ושרתם, אתה שר מן התורה. אז מי הזה, איפה? אין, או תורה, חזה שלי, חלום, חזה שלו, נדבר בעבודה זו. ואז כל הצוות. המעלות המופלגות של עסק התורה כולם יודעים. אז כאן, מביא הרמח"ל, והנה ממאמרים אלו, שהבאתי לך מדברי רבותינו, קראנו את זה כמה פעמים, אבל מצווה לחזור את זה עכשיו בימים האלה. תבין ותשכיל בשכלך הזך, תעיין, תתבונן, תראה. כי אין תרופה למכתנו, כי אם בעסק התורה. בוכים, בוכים, מייללים, 1950 שנה, חורבן, כמו שנראה בהמשך. מכה הנוראה. אתה רוצה רפואה? בבקשה. רק אחת. אין תרופה למכתנו, כי אם בעסק התורה. למה? אולי יש דברים אחרים? תשמע טוב. כי אין לך דבר שמחליש כוח הסתרה אחרה, כי אם עסק התורה. אם אנחנו רוצים לנצח את מי שפעל וגרם חורבן, אז הכוח שמבטל אותו, מחליש אותו, מחסל אותו, זה עסק התורה. וכאן מביא גילוי מבהיל לראשים של מוסטרופול לקדוש השם, שאתמול היה היורסייט שלו, הוא נהרג בגזרות תחתת, כמו שידוע, דיברנו על זה פעם, שהיה הגזרות הקשות בארצות אירופה, באוקראינה, בליטא, שהיה מרד הקוזאקים, הם עשו מלחמה עם רוסיה, הקוזאקים אלה חיות אדם, ובית ישראל סבל נוראות, נוראות, למעלה מרבע מיליון יהודים נהרגו אז, באותם שנתיים, כך אמרו, במיטות קשות ואכזריות תסמן השערות ראש. הזכרתי פה שיש אחד מהחכמים של אותו דור, בנתן את העם עובר, זה הצהל של מקומדמות בסוף גם הוא נהרג, בגזרות הללו, הוא כתב קונטרס, ואמר, שמתאר אפס קצהו מה עבר על היהודים אז. איזה מיטות, איזה אכזריות של הקוזאקים, אי אפשר לשער. נוראות. סיפר לי אחד, כך אמר לי, אמרתי זה פה, שפעם אחת הוא אמר, הוא יקרא יעיין שמה, שבאה באיזה יום, מה כתוב? הוא אומר, התעלפתי. פשוטו, נפל להתעלף. מרוב הרוע והאכזריות, שהוא מתאר שם, אני לא יכולתי להחזיק מעמד, נפל מעולף, פחד, פחד. אז, מההרוגים, היה גם כן רבי שמשון בוסטרופולר זצה, קדוש השם, היה לו מגיד, היה ממש בקדושה וטהרה, הפלא ופלא. יש אומרים שהיה הנשמה של משיח בן יוסף, ואז הוא נהרג שם. כי זה הכלל, שנה שהיא מעוטדת, ראויה, מוכשרת לגאולה, אז, אם אנחנו מקבלים עלינו עול תורה ותשובה וחוזרים בתשובה, השנה הזו נהיית שנת גאולה. ואם חלילה מחמיצים את השעה ולא מנצלים את הזמן המוכשר הזה, הראוי הזה לגאולה, מתהפך חז ושלום לרועץ בכפל כפליים של צרות. ויראו לי שזה כתוב מפורש ברבנו הריטב"א, מרבותינו הראשונים במסכת עבודה זרה, נדמה לי בדף ב', כך הוא כותב את זה. זמן שהרבה תאריכים שהם היו ראויים השנה הזו להיות גאולה, כמו שהרמב״ם כותב באיגרת תימן, מביא קבלה איש מפי איש מהקדמונים, שנת בית אלפים, כך הוא אומר, בתפח גאולים. עבר מזמן. אז מה הפירוש? או בזוהר. הזוהר בפרשת חיי שרה אומר, בשנה הזאת ישוב איש לאחוזתו, זאת בגימטריה תף חט. היא הייתה השנה שהייתה מיועדת, מוכשרת, מוכנה להיות שנת גאולה, בתנאי שאנחנו נתקן, נעזור בתשובה, נעשה מה שצריך. ואם לא, אז בשלום מתהפך לשני ישראל צרה צורה. הנה כמו שהיה. השנים האלה, תף חט תף תת, היו שנים של סבל מר ואיום, מה שאתה יכול לתאר שעבר על בית ישראל. בין ההרוגים היה רבי שמשון הקדוש השם, כמו שסיפרתי, מובא שהיה יושב ועוסק בתורה בבית המדרש, עם טלית ותפילין, ונכנס גוי אחד קוזאקי אכזר, וראה את הרב יושב ועוסק בתורה, ופניו כפני חמה, והוא כעס, לקח רומח, לקח חרב, בא מאחריו ודקר אותו בגב, ומשך את הלהב, את הברזל, עד שהגיע לקשר תפילין של ראש, והיה יצא נשמתו בגלישה וחד. כך מסופר עליו. ומוביל פה הרמח"ל, שכמו שהוא גד לנו בימי המנוח, החסיד, המקובל הגדול, הרב רבי שמשון מוסטרופולר זצ"ל, שם מקום דמה, כשהייתה הגזרה רחמנא ליצלן בשנת תף חט, כמו שאמרנו, השביע, הרב,
אנשים שם, את השטן ושאל אותו, על מה ולמה אתה מקטרג על עמנו בני ישראל יותר מכל האומות? תסביר לי, 70 אומות יש, כל הגזרות, כל הצרות, אינקוויזיציות, גירושים, שריפות, פוגרומים על ישראל. מה אתה עושה מאיתם? תסביר, אני משביע אותך, תתן תשובה. שומע? כך הוא אומר, משביע אותו למה אני רוצה לדעת. על מה ולמה אתה מקטרג על עם בני ישראל יותר מכל האומות? 70 אומות, תטפל בהן. מה הייתה התשובה? מבהיר. הישיב לו. התבטלו מכם שלושה דברים, ואני אחזור מקטרוגי. תשאל למה אני מקטרג? בסדר. איך אמרנו פעם? בוא נעשה עסק, עסקה. אם אתם, בני ישראל, תפסיקו משלושה דברים, אני גם כן אפסיק להיות מקטרג עליכם, איך אומרים? יהיה בידידות. כן, מה הדברים? השיב לו, התבטלו מכם שלושה דברים ואני אחזור מקטרוגי. ואלו הם, שבת, מילה ותורה. שומע? זהו מבקש שתפסיק. ומי ששם לב, השלושה דברים הללו הם בגדר ברית. ברית! ברית מילה, שבת היא ברית, מילה היא ברית ותורה ברית. זהו רוצה, נפסיק את הבריתות עם בורא עולם. כך הוא הציע לרבי שמשון. מיד השיב לו רבי שמשון, יובדו הם כהנה וכהנה, ולא תתבטל עוד אחת מתורתנו הקדושה חלילה. זה? זה אתה מבקש? שאנחנו נפסיק, נבטל את הבריתות הללו? שבת, מילה, תורה? לא יעלה על הדעת, גם בעיקר. יובדו הם כהנה וכהנה, נהרגו רבע מיליון, אבל כהנה וכהנה, כפל כפליים, השם ישמור. אבל אנחנו לא נבטל עוד אחת מתורתנו הקדושה חלילה, לא תתבטל עוד אחת מתורתנו הקדושה. מה למדנו מהסיפור הנורא הזה? העובדה הזו נוראה, מה זה מלמד? הרי תבין ותדע שכל הקבלות שנתתי לך עד הנה אמת, כי לימוד תורתנו ליצר הרע על הסתרי האחרה שם המוות ולאחינו בית ישראל הוא שם חיים. אז אם אתה שומע מפי המקטרג העליון שאומר לך, כן, כן, תתבטלו מתורה, ואז אני כבר לא אקטרג. אז אנחנו כבר מבינים מה זה עושה, מה זה פועל. שם חיים לבית ישראל, ושם המוות לסתרי הרע וליצר הרע. לכן, צריכים בזה להתאמץ כפלי מתושייה. ממשיך הרמח"ל. תראה, בוא נעיין. חורבן בית קודשנו ותפארתנו, חורבן הנורא, ושגלינו מארצנו, זה עוד צרה, שבית ישראל מתפזר בכל ארבעה תפוצות הארץ, זה חורבן. מה השורש שפעל וגרם את הדבר הזה? היה אבון ביטול תורה, כן? איפה זה כתוב? איפה זה כתוב בחומש? בחומש, לא צריך, בפסוקים בתורה הקדושה. כמו שמבואר בתורתנו הקדושה, בדברים פרק כ"ט, כתוב שם כך. ואמרו כל הגויים, על מה עשה השם ככה לארץ הזאת? מה רוצים הגויים? יש להם תימהון, תאים הרבתי. איפה נשמע בכל מה שתבדוק בעולם, כל דברי הימים, שמלך קם והרים את ביתו ושרת את יחלו והגלה את עמו? לא תמצא. מלך יעשה ככה למדינה שלו, לארץ שלו, יעשה אותה שמנה, 52 שנה לא פרה שם העוף, לא היה שם משום דבר ויקנית לגמרי. שיחריב את ביתו, יצרוף את החלום, יגלה את עמו, יפזר אותם, שיהרגו אותם, לא נשמע. אז הם מתפלאים. אמרו כל הגויים, על מה עשה השם ככה לארץ הזאת? ארץ זבת חלב ודבש, ויחסר בה כל טוב יש בה. בסוף נהייתה שממה, בסוף נהיה חורבן. איפה נשמע כדבר הזה? זה פלא. מה קרה כאן? מה זה? ואמרו, הם שואלים והם מיישבים ומתרצים. אתה יודע למה זה? על אשר עזבו את ברית השם אלוהי אבותם. הוא השואל והוא המתרץ. כן, אנחנו מבינים עכשיו. מה הסיבה שגרמה והביאה את החורבן הנורא הזה? למה? כי בני ישראל עזבו את ברית השם אלוהי אבותיו וכרתו ברית
מה הברית? אומר הרמח"ל זצ"ל, וברית אמרו שם, היינו תורה. ברגע שעזבו את התורה, אז מה אתה מתפלא? כתוב במפורש בפסוקים, קראנו פרשת בחוקותיים, חוקותיי תלכו כך וכך. ואם לא, שמשמעו משכתוב שם. אותו דבר פרשת כי תבוא. כל הצרות וכל המרבישים והחורבנות והסבל מתחיל מביטול תורה. ביטול תורה. הם עצמם מבינים את זהומות העולם. כן, עזבו ברית השם, עזבו את התורה, אז קרה מה שקרה. ובאמת, מצינו, אומר הרמח"ל, שוויתר הקדוש ברוך הוא, ויתר, לא פירושו שהוא מוותר, מוותר לך על החוק, אתה חייב לי מוותר לך, לא, אין דברים כאלה, אין ויתורים בשמיים, אלא אם אדם עושה תשובה, מכשיר מעשה, ימחלו לו, זה כלל גדול בתורה, כל תשובה מתקבלת, אבל שיוותרו לו סתם, בחינם, אין דבר כזה, מה כתוב בויתר? העריך אף, פירוש לא פרה וגבה מיד, נתן אריכות, אולי יחזור בתשובה, אולי יתקן את המעשים, אולי יצא ממנו איזה זרע טוב, אולי, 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 יש כל מיני חשבון בשמיים. לא פרה מיד. אז מה? ויתר הקדוש ברוך הוא על עוון עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, חמורי חמורות, אבל לא ויתר על עוון מעשה של תורה. המאיסות של תורה פירושו שאדם לא לומד. זה לא חשוב בעיניו. הביא רבן יונה במסכת אבות, משל, בא המלך וקרא לאחד ואמר לו, תשמע, אני פותח לפניך את בית הגנזים שלי, נותן לך את הכספת הגדולה שיש בשם, כסף וזהב ואבנים טובות, נותן לך זמן קצור, יום, חצי יום, תיקח מה שאתה רוצה. כל מה שיש לי, הדברים העיקריים שלי, זהב ויהלומים והכל, נותן לך את זה, בוא תיקח. בא הוא ואומר למלך, אני לא רוצה את זה, לא צריך את זה. מה זה? אין לך ביזיון יותר מאשר זה. המלך בכבודו בעצמו, אומר לך, אני נותן לך אוצרות, בוא תיקח, נותן לך, פותח לך. ואתה דוחה, לך, לא צריך, אין לך ביזיון גדול מזה. אומר רבנו יונה, זה בדיוק, חלילה חלילה שלא נעשה אנחנו. בורא עולם נתן את האוצר היותר גדול שיכול להיות, לימוד התורה, עסק התורה. אפילו מלאכים בשמיים נלחמו שהתורה תהיה בשמיים. מבינים מה זה? אומר, בוא בני, נותן לך את זה, תיקח, תרוויח, בעולם הזה, בעולם הבא, אין לך לשער מה יהיה הרווח מלימוד התורה. נעזור, לא צריך, נוותר על זה, נועס בזה. אין לך ביזיון גדול מזה. על זה לא מבטא. פה אין ויתור, אין הערכת אף. ולא ויתר הקדוש ברוך הוא על עוון מעשה של תורה, שנאמר על עוזבם את תורתי, על מה עבדה הארץ, על עוזבם את תורתי. ובפירוש צווח הנביא ואומר, ירמיה, ואותי עזבו, ואת תורתי לא שמרו. דרשו רבותינו בירושלמי, הלוואי אותי עזבו ואת תורתי שמרו. למה? כי אם יהיה מציאות של תורתי שמרו, בסוף זה יביא אותם גם להיות בחזרה, קרובים לבורא, דבוקים בו יתברך. זה כלל גדול בתורה, כמו שמעריך הרמח"ל בדרך השם שלו, מאמר רביעי, שאפילו אם אדם, חלילה, לא שומר תורה מצוות, אבל בעניין הזה של עסק התורה הוא לומד, בסוף, כמין הערה קטנה, כל פעם ייכנס לו איזה אור קטן בליבו, עד שבסוף יחזיר אותו לתשובה שלמה. זה בדוק מנוסה. לכן, אומר, היו עוזבים אותי, אבל אם התורה היו לומדים, את התורה היו מקיימים, זה היה מחזיר אותם אליי. נמצא, אומר הרמח"ל, אחרי כל המאמרים הנוראים הללו, כל הכעס שכעס הקדוש ברוך הוא על עמו ישראל, למה? מה השורש? בשביל התורה. כי בכל פעולה אין מי שיבין את שורש הפעולה, כי אם זה שעושה אותה בעצמו, ואם בורא עולם עשה, הוא יודע בדיוק מה. לכן, אומר הרב, הקדוש ברוך הוא, שהוא השתבח שמו, פועל כל הפעולות, יודע שעסק התורה ראש לכל התיקונים. רוצים תיקונים, רוצים תקווה, רוצים גאולה, רוצים. הכל תלוי בעסק התורה, והוא ראש לכל התיקונים. הוא הראשי, והוא הנכבד והחשוב מן הכל. ולכן, הקדוש ברוך הוא הזהיר עליה כמה פעמים, חוזר וחוזר וחוזר, לימוד תורה, לימוד תורה, כל הזמן. וכעס עלינו את כל הכעס הזה על אשר עזבו את תורתו. בכלל בידינו, אומר הרמח"ל זצ"ל, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נהרג בימיו. ככה אמרו רבותינו. מה כתוב פה? יש אחד יכול לומר, מה אתה רוצה ממני? אני נולדתי עכשיו, בדור הזה, 1900 שנה ויותר מחורבן הבית. אני השם מחורבן הבית. מה אתה רוצה? באת עליי בתביעות, באת עליי בטענות.
תלך לסבא של הסבא של הסבא של לפני 100 דורות ותצעק עליו, הוא השם, אני השם, אני עכשיו נולדתי, אני בדור הזה, מה עושים האם שלי? אומר לך הרמח"ל טעות, כי רבותינו אמרו כלל, אם עכשיו, בזמן שלנו, המקדש לא נבנה, פירוש הדבר שאנחנו עושים בדיוק מה שעשו אבותינו. הם שאז בזמנם קרה מה שקרה ונהרב, ואם עכשיו לא נבנה, פירוש ממשיכים את אותו עבוד, ממשיכים באותו מהלך. אז לכן זה לא טענה, מה אני אשם, ההוא אשם, הסבא של הסבא וכו'. לא, כלל גדול בידינו, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נהרב בימיו, והצגרו אותנו, כל אחד, אתה אשם, אתה, לא תגיד הראשם. למה? מאחר שהם בעלי בחירה, כולנו בעלי בחירה, והיו יכולים לפעול במעשיהם הטובים שיבנה המקדש. אם היינו באמת מתאמצים ומשתדלים מאוד מאוד בקיום תורה ומצוות כדבעי, אז היה נבנה המקדש, ולא עשו. אתה לא עשית. פירוש הדבר, שאתה גם כן גרמה בן זקין, אתה גם כן ממשיך את הסיבה של החורבן של האבות. לכן מעלה עליהם כאילו נהרב בימיהם. כן הדבר הזה, כן זה סיכום בדברים, מאחר שיש לנו משפט הבחירה, למאוס ברע ולבחור בטוב, יש בידינו. אדם בעל בחירה, אתה רוצה לבחור בטוב, יהיה כולם מאושרים. ויעשה תיקונים גדולים על ידי עסק תורתנו, כמו שאמרנו, שעסק התורה ראש לכל התיקונים, ואז ממילא יהיה כבר תיקון, ואז יהיה גאולה, ואז בית מקדש וקורבנות וכולו וכולו. ולא עושים, נמצא שאם אין אנחנו עוסקים בתורה, אנחנו גרמה בנזיקין, שכוחות הטומאה מתגברים, שיש חורבן וכולו וכולו. לכן אנחנו צריכים לחזור לתורה, ומה שאמר רבי ישחי זצ"ל שהראו מקודם, עד שהוא א' ב', יתגבר ויהיה בו טובות רבות יותר מכל החודשים כשאנחנו נחזור לתורה. אז אם כן, מצאנו שורש אחד של תיקון עסק התורה, ובזה כולם שווים, כולם שווים. תורה, כבר אמרנו פה המון פעמים, היא לא ניתנה לחלק מסוים בבית ישראל, לגאונים, לרבנים, אדמו"רים, ראשי ישיבות וכיוצא בזה, לא. כל בר ישראל יש לו חלק ונחלה, קשר וזיקה לתורה. ישראל, ראשי תיבות, יש 60 ריבו אותיות לתורה, 60 ריבו נשמות, 60 ריבו אותיות בתורה, וכולם חלק בתורה. לכן זה לא תירוץ, מה אתה רוצה ממני? אני לא רב, אני לא זה, זה לא מעניין. לכולם יש חלק ונחלה בתורה, וזה ראש וכל התיקונים צריכים לחזור לזה. זה דבר אחד. דבר שני, היום בנורא גם כן. כשאנחנו מתבוננים בגמרא, באגדות החורבן, במסכת גיטין, וכמו שלימד אותנו רב צדוק זצ"ל, שיש פלא, במסכת גיטין נקבעו האגדתא של אגדות החורבן. לכאורה, מה זה עושה שם? היה יותר מתאים שישימו את חלק האגדתא, האגדה, באותו מקום ששמו את חלק ההלכה. איפה כל הלכות תשעה באב נמצאים? איפה? בסוף מסכת תענית. שם מדברים על תשעה באב, ושם נמצא פה במשנה, נמצא שם כל ההלכות של הצום, רוצים לעשות, שם הגמרא מבארת את כל פרטי ההלכה של תשעה באב. אז שם, בד בבד, היו צריכים גם לשים שם את אגדת החורבן. לא, שמו את זה במסכת גיטין, פרק חמישי. אגב, גררה שהיה סקרקין וכו' וכו', פה פתאום התחילו לראות שם כמה דפים של האגדות, בכלל לכאורה לא מתאים. כל דברי רבותינו עם סדר נפלא, כל מילה ומילה עם משקל עצום, אז מה, איפה, ישימו את זה שם? כך שרב צדוק אומר דבר נורא. באמת קבעו את אגדות החורבן במסכת גיטין, פרק הנזקין, דף נ"ד, חשבון דף ב', דף א', כי המהלך של חורבן הבית זה היה במהלך של גט, כאילו שאדם נפרד מאשתו, יש גירושים. ודווקא בפרק הנזקין, מה אומרת המשנה שם? הנזקין שמים להם בעידי. פירוש, אדם שהזיק את חברו, צריך שלם, זק, דת שלם.
אומר, טוב, יש לי פה קרקע חול, תיקח אותה. זה, קרקע הזה, תיקח אותה. כאן נותן לך שני הציצים בחשיש, תיקח. מה זה שווה? צריך לשלם בריבית, בנכס היותר יקר שלו. למה? הזקת את שלם. הזקין, שמילן בריבית. אומר, אנחנו שילמנו בריבית בריבית. קורבן הבית, זה ריבית בריבית, הדבר יותר עליון, היותר יקר, יותר נפלא שיש לנו. זה היה חורבן. לכן רבותינו, בדווקא שמו שם את אגדת החורבן. בפרק, במסכת גיטין, מהלך של פרידה, הפרדנו, עד שיחזיר אותנו בעולם בחזרה בקרוב ממש מעזרת השם, ואו, מה ששילמנו, עד היום אנחנו שילמים. רואים את החוב הזה, נורא, כמו שראינו. ומה מתחילה שם הגמרא? על, אמר רבי יוחנן, קמצא או בר קמצא, הרבה ירושלים. כל אחד מכיר את הסיפור, היה אדם אחד, עשיר, גביר, והוא היה לו חבר שקראו לו קמצא. זה שמו, היה ידיד שלו, הוא אוהב אותו, קמצא. וגם היה לו שונא, ואיך קראו לשונא? בר קמצא. זה היה שמו של השונא, לאוהב קמצא ולשני בר קמצא. יום אחד הוא עשה סעודה גדולה, אותו עשיר, ואמר לשמש שלו, לך תקרא לי לחבר שלי. אתה מכיר, יש לי חבר שקוראים לו קמצא, לך תקרא אותו לסעודה. טוב? הלך ההוא, טעה. טעה? את מי הזמין? לא את קמצא, הזמין את השני, את בר קמצא, את השונא. והנה, בא בעל הסעודה, הזמין את כולם, את כל החכמים, הסעודה. קורא מי יושב בראש, בר קמצא. אתה מה עושה פה, שאתה ממשחית, איך הגעת לפה? מי הזמין אותך? הזמנו את קמצא, לא הזמנו את בר קמצא. עוף מפה. אתה אומר, למען השם, כבר אני נמצא פה. אתה תוציא אותי פה לפני כולם. איזה בושה, איזה צער, איזה עומת נפש. בסדר, אנחנו שונאים, לא חולקים. אבל בכל זאת, תעשה משהו לפני משפט הדין, תייחס אליי. אני אשלם לך את דמי הסעודה. כמה עולה עוף, אשלם לך. כמה עולה לחם, אשלם לך. ולא תסתלק מפה מיד, אל תפט, אל תבלבל את המוח. הוא אמר, מה השם? תחוס עליי, אני סוף סוף בר ישראל. לא, תצא, טוב, שאין לך את כל הסעודה. כמה אתה כל הסעודה? אלפים מובבות, שאין לך את הכל. לא. תפס אותו בידיים, גרר אותו והוציא אותו החוצה. יש לך איזשהו חודרים גדולה מזה, יש לך צער גדול. נכון, שונא, שונא, שונא. אבל בכל זאת, זה הביא את החורבן, כמו שאומרת הגמרא, הלך ואישים וכו', גם זה צריך ביאור. והסוף, חורבן, חורבן. ומה היה התיקון? מה היה התקנה? מה התקנה? אז בואו נקרא פסקה קורעת לב, מה שאמרו רבותינו במדרש אחד. מדרש רבה עליך, יש מאמר שכל בר ישראל מכיר אותו. אני לא בא לומר קידושים חדשות. מאמר נורא. תיאור קורע לב, הלב נקרא לגזרים, בשעת החורבן. מה קרה בשמיים? מה פעלו האבות הקדושים? אברהם, אברהם אבינו, עליו השלום, או אברהם של ישראל, שמסר נפש של ישראל, עומד מסנגר, סנגוריה ארוכה על ישראל, שבחור לא מקבל את הסנגוריה שלו. עומד יצחק, ואני, קראתי את עצמי לקורבן, יותר מזה, שזה, תרחם על עמך ישראל, מה הגלות הזה, מה החורבן הזה, בוכה, לא מקבל. אחר כך, יעקב אבינו, אמר כמה אני סבלתי, להעמיד את בית ישראל, דברים, מאמרים, קורא לב, גם את זה הקדוש ברוך הוא לא מקבל. מי עומד עכשיו? משה רבנו. משה רבנו, אמר אני מסרתי את עצמי על בית ישראל כמה פעמים, יבוא החץ בי ולא יבוא החץ בבניך. תחנונים, בבחיות, בוכה, לא מועיל, לא מקבל, דוחה אותי. כאן מאמר ארוך מאוד מאוד מאוד. בסוף, כמו שכולם יודעים, מי עמד? באותה שעה, אומר המדרש, שכל הסנגוריה של האבות הקדושים, של משה רבנו, כמה מעורר רחמים, כמה בוכים, כמה מתחננים, לא התקבל. זו עבודה זרה. אמירו אלוהים חיים בהבל הבלים, בעטו בי, עיזו אותי. אז אני אמחה להם, לא קיבל את הסנגוריה. באותה שעה, אומר המדרש,
קפצה רחל אימנו לפני הקדוש ברוך הוא ואמרה ריבונו של עולם, טוב, אברהם, יצחק, יעקב, משה, לא קיבלת, אני עכשיו רוצה ללמד סנגוריה על ישראל, אני עכשיו רוצה לבקש. מה? ריבונו של עולם, גלוי לפניך, זה דבר ידוע מפורסם לכולם, יעקב אבינו, יעקב עבדך, אהב אותי אהבה יתרה, יש כתוב בפסוקים, ועבד בשבילי לאבא לבן 7 שנים, עבד עבודה נאמנות, נאמנות עם כל הרמויות וכל מה שרימה אותו לבן וכל הצער שעשה לו וכל הנזקים שרצה לעשות, יעקב אבינו עובד בנאמנות, מה שאומר להם, אתם ידעתם, כל כוחי עבדתי את אביכם, עבדתי אותו בנאמנות. מחכה לקבל את רחל אמנו שיצא יוסף, שטנו של עשיו. כשהשלימו אותם 7 שנים, הגיע תודה רבה. הגיע הזמן שהסתיימו 7 שנים, תחשוב כמה ימים זה, כמה שעות זה, כמה רגעים זה, פלפל. הגיע זמן הנישואין שלי לבעלי יעקב, אמר אני אעבוד ברחל, אני אקח אותה לאישה. מה עשה לבן? חליף. כל אחד מכיר את הסיכר. בשביל אחותי, שר המהות. אמר לא, יש לו גם הלכות. לא יעשה כבמקומנו. לתת הצעירה לפניך, מה זה? חנרור כתוב, מה אתה עושה? אתה מבין? חסידה קדישה. יותר הוא מקיים הלכות הנבל הזה. נבל אותיות לבן. וקשה להחליפני לבעלי בשביל אחותי והוקשה עליי הדבר עד מאוד 7 שנים אני מצפה לו יעקב אבינו בחר שבאבות שאני אזכר להיות רעייתו הנאמנה חכה לו ונודע עכשיו שהוא מתחבולות ברשע שעושה אז אמרתי שלא יהיה דבר כזה שיחליף מה? מסרתי לו סימן שיכיר ביני לבין אחותי שלא יוכל אבי לבן להחליפני. נתתי לו סימן. עשיתי סימן, אומרת רחל, עשינו הסכמה, סימן שככה 100% אני, הוא ייקח אותי ושלא יצליח המזימה של אבא הרשע הזה להחליף אותי עם לאב. זה היה בהתחלה. ולאחר מכן ניחמתי בעצמי, התחרטתי. למה? סבלתי, סבלתי, זה בשבילי סבל, זה לא דבר קל, שאני עכשיו מבטר. מי אמר שיקח אותי? מי אמר? סבלתי את הרצון הזה וריחמתי על אחותי שלא תצא לחרפה. חסתי, אחותי יהיה לה בושות, יהיה לה חרפה, יהיה לה ביזיונות, לא. ובאמת, בערב החליפו את אחותי לבעלי בשבילי. החליפו. התוכנית המזימה של לבן יצא לפועל. אבל מסרתי לאחותי כל הסימנים שמסרתי לבעלי כדי שיהיה סבור שירחל. נתתי לה את כל הסימנים שידע, שיחשוב שהיא באמת רחל ממני. ולא עוד אלא, כשנכנסו שם ביחד, היה מדבר אמה, שהיה יעקב אבינו מדבר עם לאה, היא הייתה שותקת ואני הייתי משיבה לו על כל דבר ודבר כדי שלא יכיר את כל אחותי. וגמלתי חסד אמה ולא קינאתי בה ולא הוצאתי לחרפה. כך אומרת רחל בתחנוני לפני בורא עולם. ומה אני שאני בשר בדם, עפר ואפר? לא קינאתי לצרה שלי, אני בידיים נתתי את זה לאחותי שהיא תהיה אשתו של יעקב. לא הוציאתי על בושה, לא הוציאתי אותה להרפא. אני בשר ודם, אתה הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, מלך חי וקיים, רחמן, אתה רחמן מלא רחמים. מפני מה קינאת על העבודה זרה של בממש? למה הבאת את בניי? למה נהרגו בחרב? למה האויבים עשו בהם כרצונם? זה היה הסנגור, זה קורא הלב. מיד נתגלגלו רחמת של הקדוש ברוך הוא ואמר, בשבילך רחל אני מחזיר את ישראל למקומן. הדעות הכתיב, כה אמר השם, קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה.
מענה להימחם על בניה כי איננו. יכתיב, כה אמר השם, מיני קולך מבכי, בעינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך, וכתיב, ויש תקווה לאחריתך, נאום השם, ושבו בנים לגבולה. מאמר נורא, מי שיראה בפנים ביחרה בבטיחה. אז הנה, רואים שמה שלא פעלו, אברהם, יצחק ואבו יעקב, אבותינו הקדושים, אין לנו תיאור, אין לנו הבנה כלל, מי אלה אברהם, יצחק ויעקב. משה רבנו עליו השלום, בחיר היצירה האנושית, סנגורם של ישראל, מוטב יובדו 100,000 כמשה, ולא תיפגע, לא ייפגע אחד מישראל, עומד בסנגוריה. לא קראתי, אבל לפני זה זה כתוב, מתחנן, לא מוריד. באה רחל והצליחה לפעול את העניין הזה, שמיד ברגע שהקדוש ברוך הוא שומע את הטענה שלה, את הבקשה שלה, התגלגלו רחמיו של הקדוש ברוך הוא ואמר, בשבילך רחל, אני מחזיר את עצמי למקומה. יהיה גאולה. יש להבין מה הסיבה באמת שהכוח הזה של רחל, הסנגוריה הזו, הדיבורים הללו, פעלו כל כך, מה שלא, מה שלא הועיל, מה שעשו אברהם, יצחק ויעקב, ומשה וכו'. מה כאן, מה כאן, מה הסיבה, מה אתה? ייתכן, כמו שפתחנו. הרי אמרנו, מה היה הסיבה שאמרה הגמרא, על קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים. הבושה הנוראה שהייתה לבר קמצא, לשונא. ועל זה אומרת הגמרא שם, במסכת גיטין, אמר רבי אלעזר, בוא וראה כמה גדול כוחה של בושה שהקדוש ברוך הוא בשביל הבר קמצא הזה הרשע, הרשע והראיה שהלך וילשין על ישראל. הלך מיד, וכמו שאומרת הגמרא, שבר קמצא אמר, אה? היו שם איזה חכמים בסעודה, למה שתקו? הם שתקו פירושו שהם ביחד עם אותו אדם, הם נגדי, אני אמקום בהם. אני אראה להם, רק על החכמים יש לו תרעומת, כמו במקום אחר, תמיד על חכמים מתרעמים. מיד הלך וילשין, הלך למלך רומא, מרדו בך יהודי, מרדו בך יהודי, ואז התחילה המלחמה והכל ידוע. ואף על פי כן, מה אמר רבי אלעזר? בוא וראה כמה גדול כוחה של בושה, כמה זה היום נורא, כמה זה כתרוג נורא. מה? שהריב הקדוש ברוך הוא את ביתו, ושרף את יחלו, והגלות השחורה הזו שאנחנו עדיין נמצאים בה 1950 שנה. למה? בגלל שבר קמצא הנבל הזה בייש, בישות, באמת זה בושה. ככה גוררים אותו לפני כולם, הוא מתחנן, ואני אשלם, ואני אתן, ולא ריחם עליו. היה סלמת להיכנס למשורת הדין, בסדר, שונא שונא, אבל צריך לעשות עד כדי כך, ככה לבייש אותו ברבים, לשפוך את דמו. קרה מה שקרה, כמה גדולה כוחה של בושה. אז הבושה הזו גרמה את החורבן. מה אומרת רחל? אני, כל מה שעשיתי, בשביל מה עשיתי? שלא יהיה בושה לאחותי, חסתי על אחותי. זה נזק בשבילי, עכשיו תחכה, היא לא ידעה שיקח אותה, מי אמר שיקח אותה? יעקב, די, קח את רחל, לאה? הקטעה שבע שנים, והיא עשתה, במסלול סימנים, והיא מסרה את הסימנים, והיא ישבה, והיא דיברה, והכל, למה? לא קיניתי בה, ולא הוצאתי על החרפה, שלא יהיה בושה, שלא יהיה לבושה, לא הוצאתי על הבושה לחרפה. אז אם הסיבה הייתה בושה, כמה גדול כוחה של בושה, של בר קמצא, זה תיקון שלי, מידת משובתו, לפי מידת משובתו. כאן, אם זה תיקון לזה, אז זה צודק. הנה רחל אמנו, היא בסנגוריה שלא אומרת, גם אני מתבזתי, גם אני איזה, ואף על פי חנחסתי על אחותי, רחמתי עליה שלא תצא לבושת גחלימה. אז אמר הקדוש ברוך הוא, כן רחל, מיד נתגלגלו רחמיו של הקדוש ברוך הוא. מה המוסר הזכה לנו? אין הזמן להאריך, בזמנות אחרת. שאם אנחנו רוצים באמת גאולה, אז לחזור לתורה, מה שראינו, מה שבאמת זה מרגישים שלנו, הקדוש, מה שאמר רמח"ל, שזה ראש לכל התיקונים, ולהיזהר עד קצה אחרון שלא לפגוע בשני, בן אדם לחברו אש אוכלה. הנה אתה רואה, הנה אתה רואה, בר קמצא וקמצא מהכרה חורבן, והתיקון רחל ממנו שחס על בושה של אחותה. אז כמה צריכים להשגיח, כבוד השני, שבאים בבית, אשתו, בניו, שכנים, חברים,
הם בכלל אנשים. פעמים יש לו איזה רצון בשביל באמת להעמיד הדת על תילה, לתיקון, אבל שופך דמים, שופך דמים. ראינו בבתי כנסיות, אני ראיתי בעיניי שהיה שם, ראיתי בעיניי, היה שם משהו אחד הזה שלא כרוגן, והתחיל לצעוק עליו לפני כולם, עם הטלית, עם התפילים, והתחיל לדחוף אותו, לגרור אותו. אמרתי לו, עוד הפעם קמצא, בר קמצא, עוד הפעם אתה חוזר על זה. קרה, בסדר, לא עשה כרוגן. אז עכשיו לפני כולם, עם הטלית, עם התפילים, עם צעקות וגערות, עוד פעם בר קמצא, מה אנחנו צריכים את זה? אם אנחנו רוצים גאולה, מידת תשובתו לפי מידת משובתו. פה, בעניין הזה שבן אדם לחברו, עד קצה האחרון, להשגיח, להיזהר, שאדם יהיה לך מחמאה, מתות מדבש, אין בדיבור, אין בפעולה, אין במעשה, והרבה פעמים להעלים עין, מעשה מה שעשה, בסדר, לא ראיתי. אחר כך בשקט, בצנעה, במקום אחר, דברים יותר דרכות. הנה, תראה, מידה כנגד מידה, איך לרשום מנהיגת עולמו. אז אם אנחנו עושים גאולה, ובוודאי מגיע לנו גאולה, להתחזק בדברים האלה, א', בלימוד התורה, עסק התורה, והשני, הזהירות היתרה, היתרה, בעניינים של בן אדם מחדרו, בי רצון, שנזכה לגאולה שלמה, במהרה, לאלתר, כמו שאמרה רחל אמנו, מיד אני גואלם, וכן יהי רצון, ונאמר אמן.